לא עכשיו, אתה יהיה ידוע. זה נראה לי, אני אצפה מה נוטלה. של רום כזה. טוב, שמעתי שזה מקום נחמד בשוק. זה אותו דבר. זה אותו דבר. נעימי. טוב, בואי. בואי תקני מה שאת רוצה, לך אנחנו נקנה זיתים. לא. להגיד להם שאת נשארת? הנה. להגיד להם נשארת? לא, לא, הם יודעים, מה הנה, הם יודעים. אמרת להם? כן. מה הנה, לא רוצה מורקס, אז אנחנו הולכים לקנות לה משהו אחר. מה הולכים לקנות לך? לחם עם גבינות וכמה זיתים. לחם עם גבינות וזיתים. מה הנה יותר אוהבת לחם עם גבינות וזיתים? והיא צודקת. יש כאן זיתים מאוד טעימים. איפה הם? הנה, הנה הלחם. לחם פה. נראה לי ששם יותר נחמד, לא? מה את מחליטה? אז מה את רוצה? פה או שם? רגע, אני אקח לך במה. אוקיי, אז אנחנו נתקרו לכיוון הלחם. כן, אז קחי לך, מאמי, נקחי לך מה את רוצה. איפה זה היה, איפה שקנינו? לחם עם גבינה בפנים? לא, לא עם גבינה, דווקא היה לחם כזה טעים. אוי, הנה, את רואה? אחר כך נלך עם גבינה דובדבנים. אני אוכל דבדבנים. עכשיו אני. קורסה גדולה. שאלה, בגיל 28. כן, שאלה. כן. וואו, זה מאפייה שנקראת. קובשמית. והלחם הזה רותח עם נחי עדים חבל עוזה וואו, יש כאן דברים מה זה מגרים זה להעלם. טוב, קנינו לחמים, חבל עליו. מה רצית? זה בורקס גבינה. לא, זה לא גבינה, מה רצית? לא שמים בבורקס גבינה, כי כבר יש לו גבינה. אמא, למה לא קודם? אני, אחרי שקנינו לחם, אמרתי, לא, אני אשתה. אני להתחיל לאכול עג'ויים בשביל שמישמיש כדי לקבל את העג'ויים. ואז הוא אמר שכואב לו הבטן. אני ארוויח לו. יאללה, בואו, לאן הולכים? באמת שם. לאן הלכתם? אוקיי, תודה רבה. תחזור אליי. תדר לך התפלל מנחה בבית כנסת כאן ואנחנו פה כי הלכנו רגליים ליד חנות זהב משגעת מהממת והנה הלל היי, למה אתה נוגע בעדשה? למה הלל? באמת והלל התכוון לאכול קופסת משמשים בשביל שיהיה לו מלא הג'ויים אבל אז הוא אמר אמא, כואב לי הבטן. אמא אמרה לו שהוא לא אמור לאכול את האג'ו, אם אמור לזכות בהם. אלה, קנינו להלמי כדור. תודה. איזה כדור שקנינו להלם. מה אתה אומר? מה הבלון? תודה. תודה. יש דבר כזה.
איזה גוונים. יומיים כמו זאת לסבא, מהים? רגע. מה קרה מדי בקנה? איזה דבר יפה, איזה גוונים. וואו, איזה גוונים. אנחנו עכשיו בחנות של יצירה. מה ראית? תגלי, שימי לך מה שאת רוצה בצד. וואי, מהן, תראי את המחק. אוקיי, אז אני רציתי, אני ראיתי את זה. אנחנו בחנות של יצירה. לא זה, זה. להיות בחנות של מלאכת יד כזאת. תראו, תראו. זה לא מלאכת יד, זה יצירה. זה רשומים וציורים וכל מיני צבעי שמן ועיפרון ופחם. איזה דבר יפה. בואו תראו את הצבעי עיפרון. וואי, תראו את הצבעי פחם. איזה מהמם. תראו, השתבח שמו. איך אפשר ליהנות מדברים כאלה יפי. בואו תראו את זה, איזה יופי. בואו תראו איזה יופי. כמה? יהיה מפה. אמא. זה צבעי ון גוך. אפשר להשתמש בצבעים האמברן, גם בזה הוא משתמש. וואי, איזה יופי. וואי. וואי, זה פיצי. מה אבל? זה דיו. מה זה זה? איזה גודל. לא, זה להמחשה. זה לא להשתמש בו. וואי, בא לי צבעי פרון, אבל כבר קניתי מלא, מה אני... עכשיו יקנה שוב פעם, בואי, פעם הבאה, איך אני הולכת לבוא לפה פעם הבאה? וואי, איך בא לי חבילה. קניתי עכשיו חבילה של צבעי פרון, וואו, תראה. זה בא לי לקנות לך.